פרשת ויצא. כל פעם מדברים על תחילת הפרשה, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה, ויצא יעקב מבאר שבע, התורה מלמדת אותך שצדיק עוזב את העיר, יש חוסר בעיר. לכן תמיד צריך לגור במקום שיש בו אנשים טובים, אנשים צדיקים. למה? הצדיקים מגינים על העיר. אבל יש פה משהו שמלמד אותנו איך להתפלל. והרבה אנשים לא יודעים איך להתפלל. למשל, אחד שמתפלל, אני רוצה לזכות בלוטו. אני מתאר לעצמי שכל אחד ואחד מכם, כמעט 99% מהציבור, פעם אחת בחייו יתפלל לזכות בלוטו. 5 מיליון, 30 מיליון, 40 מיליון, מיליארד, 2 מיליארד, לא משנה איזה סכום שהיה מעניין, התפללת בשמה כולנו, אנא אבינו שבשמיים יהיה רצון מלפניך שתיתן שנזכה בלוטו במספר כך וכך. זה לדוגמה לאדם שלא יודע להתפלל. אדם מתפלל הרבה פעמים שיהיה לו בית, מתפלל לבית. מתפלל שיהיה לו אישה טובה, מתפלל להיות שיהיה לו ילדים. שלמה, יעקב אבינו עליו השלום, מתפלל לקדוש ברוך הוא ואומר כך: וידור יעקב נדר למור. דרך אגב, המקובלים אומרים שיש כוח גדול בנדר. בדרך כלל אנחנו אומרים בלי נדר, אבל תדעו שאם אדם נמצא בצרה גדולה, שידור נדר. שידור נדר, אבל ייזהר, דיר בלק לא יקיים אותו. ידור נדר, הכוונה היא למשל, זה ידוע. לא משנה, אני לא אכנס כרגע לכל הפרטים, אבל נדר למשל, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אם יקרה כך וכך, למשל אדם חולה, הוא אומר, אם עכשיו הוא יהיה בריא, הוא נודר, כשהוא יבריא הוא נודר נדר בעזרת השם שהוא יתרום סכום כסף כך וכך. הוא נודר נדר שהוא כל יום ילמד שעה שהוא תורה. הוא נודר נדר שהוא בעזרת השם ייסע לרשבי, יעשה סעודת הודעה אצל רשבי, או ייסע לאומן, או כל אחד ומה שהוא מרגיש שהוא הכי קרוב לליבו, לא, תצטרך להיזהר, נדר דרבלה, כי אם לא תקיים אותו זה אבון חמור מאוד. אבל כשאתה אומר אני נודר נדר, יש לזה כוח גדול בשמיים. כך אמר לי פעם מקובל גדול, אני עשיתי את זה, אני לא זוכר על מה נדרתי, לא היה לי ילדים אני זוכר, והוא אמר לי תידור נדר, אמר עשיתי את זה ואני לא זוכר בדיוק מה, אבל עשיתי, כמובן קיימתי את הנדר וראיתי ברוך השם ישועות גדולות. וזה, אז קודם כל, למה? יש אנשים, אין להם מילה. מה אומר לך? אומר לך הרב, אם אני זה כך וכך, אל תדאג, אני בונה לך חצי בניין. על זה נאמר דיבורים כמו חול ואין מה לאכול. איסטרה בלגינה קשקש קריה, הוא מקשקש, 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 לא עושה כלום. מה אתה מבלבל את המוח? זה חס ושלום מצר כתרוג על האדם. אדם אומר, אין לו ילדים, אומר, אם יהיה לי ילד, אני אקרא לו שמעון על שם רבי שמעון בר יוחאי. נולד לו בן, אשתו אומרת לו, שמעון תקרא לאבא שלך, אני לא רוצה שמעון. מתחיל איזה לריב איתו, ואז הוא מפחד מאשתו, כן? והלך מנוח אחר אשתו. מנוח עם הארץ, כך אומרת הגמרא, מפחד מאשתו, ולכן הוא אומר, טוב, יש רבי שמעון מחילה, סליחה וחפרה, אני לא ידעתי שאשתי תעשה לי בלגן, קורא לו תום, ג'רי, אני יודע איזה שמות נותן לו. אז חילק נשמה, נדרת נדר, איפה המילה שלך? איפה המילה של גבר? זה לא טוב, אל תידור. אבל אם אתה גבר אמיתי, יודע שיש לך מילה, אתה עומד במילה, עד רבה, תידור. וידור יעקב נדר למור, אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך, אשר אנוכי ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. זהו. לחם לאכול ובגד ללבוש. בוא. אם אתה מבקש, תבקש פנטאוז מול הים. בקש בגדים, גוצ'י, פרדה, שמרדה, אני יודע איזה דולצ'ה גבנה, איזה משהו מעין, מה זה בשוק הקרמל? בגד ללבוש בשוק הקרמל? לכאורה, יעקב אבינו מלמד אותך, תדעו לכם, אחים יקרים ואהובים שלי. בגד, לחם לאכול ובגד ללבוש. יש אנשים שיש להם לחם, אבל אין להם שיניים לאכול. יש אנשים שיש להם אישה, אין להם שכל ליהנות ממנה. ישנם אנשים שיש להם ילדים ואין להם חוכמה בינה ודעת ליהנות מהילדים האלה. יעקב אבינו לא ביקש הרבה, הוא ביקש לחם ובגד, אבל ביחד לחם לאכול. תן לי בגד, אבל שיהיה לי ללבוש. שיהיה לי נחת רוח במעשה ידיי. אנשים עובדים כל כך קשה, ולצערי הרב היום אני נכנס לזה בעצמי בקמצנות. לפעמים יש לך כסף ביד, כסף ביד, ואתה קמצן, אתה לא מסוגל להוציא אותו. כלומר, יש לך, אלוקים נתן לך, אבל את החלק השני של הברכה אין לך. אין לך את ה... ליהנות, ליהנות, ליהנות. אתה עכשיו יושב במסעדה ואוכל. 600 שקל עולה לך המסעדה, אתה, אשתך והילדים. 600 שקל למסעדה.
אתה נהנה מהמסעדה או שאתה בוכה ל-600 שקל שאתה משלם אחר כך? אתה אוכל ומסתכל על הזה, יו, 30 שקל כל ביס. יש מנות יקרות מאוד. כל ביס 30 שקל. אכלתי במנהטן, השתבח שמולד, הזמינו אותי שם למסעדה, כשרה, מהדרין, עגלת בית יוסף. סטייק עולה שם איזה 150 דולר, כל ביס איזה 20 דולר. 70 שקל ביס. 70 שקל ביס. עכשיו, אני לא שילמתי, לכן זה היה לי טעים. אתה מנהש ולדם אוכל, הוא יאכל 70 די, יש לו מלא כסף, אבל כואב לו הלב. כשאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, אתה מתפלל להיות נשוי, בעזרת השם. שיהיה לך אישה טובה, שיהיה לך ממנה נחת רוח גם. שיהיה לך נחת רוח, אתה בא הביתה, כיף לך לראות אותה. שיהיה לך בית, לא משנה מה גודל הבית. לא משנה, שיהיה לך עין טובה על הבית שלך. רכב, אתה קונה רכב חדש. אתה יודעים כמה פעמים אנשים קונים רכב חדש. בעוונות הרבים יש לי בעיות קשות בגב. אני סובל נורא והיום, סובל נורא והיום. באמת, אני נוסע, אנשים אפילו לא יודעים את הכאב שאני עובר. כואב, כואב לי הגב בצורה שאני לא יכול לשבת באוטו. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא שיקנה לך אוטו, אתה רואה, ומה אני אומר? אני קונה אוטו לפעמים, אפילו מישהו תרם לי, מישהו בא, מה, אני פנק אותך כך, אאודי, אני זוכר, קנה לי את האאודי הראשונה. קנה לי אאודי. ואמרתי, יו, ברוך השם, ברוך השם, התפללתי שיהיה לי אוטו חדש, אבל לא התפללתי לקדוש ברוך הוא שיהיה לי נוח. כאבי גב התחילו לי, הלכתי, עשיתי כרית מיוחדת, החלפתי כיסא, בלגן שלם, כי לא התפללתי לקדוש ברוך הוא תפילה נכונה. כלומר, אל תלכו אחרי מה שכולם אומרים, תתפלל שיהיה לך זה וזה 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 וזה, תתפלל שיהיה לך משהו שיהיה לך מתאים לעין שלך. וזה מה שיעקב אבינו אמר, אוכל לאכול, תן לי שיניים לאכול, שהאוכל יהיה, לא משנה מה אני אוכל, שיהיה לי טעם טוב בפה. באמת, זה לא משנה מה אתה אוכל, ואני אומר לכם את זה, ככה אני מרגיש על עצמי. אני יכול לאכול במסעדה במנהטן, שאתה יודע, מנה עולה, סטייק עולה 150 דולר, אני יכול לאכול פלאפל. פלאפל. הילדות שלי לא אוכלות פלאפל, הילדות שלי, מפונקות. אני אוכל פלאפל ואני באמת מרגיש, טעים לי, זה טעם ילדות שלי, ככה גדלתי עם פלאפל. אנחנו צריכים לבקש מבורא עולם נחת בחיים. גם כשאתה עובד, שיהיה לך נחת מהעבודה. יש מסכנים, אנשים עובדים, סובלים בעבודה שלהם. לא נוח להם, לא קשה להם, כל הזמן מרירות, צעקות, אכזבות, קם בבוקר, אין לך שכלכת לעבודה. אז יש לך כסף, מה זה שווה? בסדר, אין לך מינוס בבנק. אתה טס לחול 3 פעמים בשנה. יש לך רכב חדש מהעבודה, אבל אין לך נחת רוח בחיים. מה זה שווה? זוגיות, ילדים. תפלל שקדוש ברוך הוא יביא לך ילדים. מי שרווק פה, אתם לא יודעים כמה אתם צריכים להתפלל. רק מי שכבר 10-20 שנה נשוי יודע מה הרווק צריך להתפלל. כי לקראת מה אתה הולך? זה לא הפוצימוסי של תחילת הירח דבש והשנה הראשונה שזה גם התחלה. חביבי, יש לך עבודה, זה עבודה לדעת להסתדר אחד עם השני. שתהיה לך, שתהיה לך מציאת חן באשתך, שיהיה לך עין טובה. אני חושב שזה דבר יפה מאוד בפרשה. זה לא החידוש הכי יפה בפרשה, אבל יש בו משהו שאנחנו צריכים לקחת לחיים. תמיד תתפללו שיהיה לכם פרנסה בנחת. יש אנשים שיש להם הרבה כסף, אין להם נחת בחיים. ולכם, הרבה נכסים, הרבה דאגה, אני רואה את זה בעיניים שלי. הרבה נכסים, הרבה דאגה. שיהיה לך פרנסה בנחת. זה לא חוכמה שיהיה לך מיליון שקל, אבל המניה יורדת ואתה חייב פה והבנק הזה, ויש לך הלוואה מהבנק הזה והלוואה מהבנק הזה, שאין לך שלוות נפש. 1,000 שקל בכיס, בשקט אבל, שלוות נפש. ואותו דבר, בגד ובריאות, בריאות שנהנה ממנה, יש כאלה שלהם בריאות, אבל הם לא מעריכים אותה. הוא בריא ברוך השם, אבל הוא כל הזמן מקטר. נכון, אני בריא, אבל יש לי משכנתה, יש לי ארנונה, יש לי זה, אני צריך להוציא את הילדים כולם מהגן. יש לו ילדים, הוא מתלונן על זה שהוא מוציא אותם מהגן. צריך לבקש מבורא עולם, תן לי חוכמה בינה ודעת, שאני אעריך את המתנות. ובסוף הוא אמר, וכל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך. יש פה דבר מאוד חשוב שמשכנע את הקדוש ברוך הוא לתת לך, משאלות לבך. א', מבקש ממנו, וידור יעקב נדר למור. מה הנדר? אם תיתן לי, בגד, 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 אוכל לאכול, לחם לאכול, סליחה, ובגד ללבוש, כל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך. זה יהיה שלך בסופו של דבר. אני אגיד לכם מה התפילה הזאת אומרת. התפילה הזו אומרת כך, כשאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא לזכות בלוטו, דוגמה, אל תתפללו לזכות בלוטו. אני יודע שאני לא אצליח לשכנע אתכם, אשמה ממני. לוטו, יש רבנים אומרים שאתה מבקש לזכות בלוטו, אז אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לך את כל הכסף שמגיע לך כל החיים בבת אחת. שמעתם? נגיד אתה כל החיים שלך אמור להרוויח 10 מיליון שקל. כל החיים, חודש, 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 חודש. כל הזה, 10 מיליון שקל. זכוי בלוטו, אומר לך הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? לזכות, אתה רוצה את ה-10 מיליון? תפדל, כך. כל ה-10 מיליון, עכשיו אין הכנסות יותר.
כן, שהקדוש ברוך הוא שיביא לך אוכל הביתה בקלות, שהוא לא יחסר לך כלום. עשיר, אמיתי, זה, ככה אני בבית, מרגיש אצלי בבית. אשתי והילדים שלי, אני שואל אותם, חסר לכם משהו בחיים? יש איזה משאלות שחסרות לכם? אם אשתי אומרת לי לא, אני עשיר. ואמרנו, מה אני צריך יותר מזה? מה אני יכול? אני לא יכול לאכול בשתי צלחות. אני לא יכול לשאול שני מזרונים, אני לא יכול לגור בשני בתים. בית, טוב לך בבית, המטבח שלך טוב לך. הבגדים, אצלי עדיין המטבח לא מספיק, אבל דוגמה, מבחינה כלכלית לא חסר לך כלום, משתבח שמולד, אתה עשיר. וכשאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה גדולה, המקטרג למעלה, מקטרג עליך. מקטרג עליך, מה הוא אומר? לא מגיע לו. עכשיו אתה מבקש, נגיד, שמואל הצדיק, מבקש מהקדוש ברוך הוא אישה טובה. הוא רוצה אותה בהזמנה, רוצה גובה כזה. לא, הוא לא רוצה בוחרית. פעם רצה בוחרית, היום לא רצה בוחרית. היום הוא רוצה אישה רגילה. הוא החליט אפילו... אין לו בעיה עם בוחרית, אבל לאו דווקא. לא בעדיפות ראשונה. כל מה שבא, ברוך הבא. העיקר שתדע לעשות אושפולו, גוש גושדה, בחש ועוד כמה מאכלים בסיסיים. עכשיו הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, עלה כריבונו של עולם, אני רוצה אותה גובה 1.70 מטר לפחות, אני רוצה אותה כך, עיניים כאלה, מדברת בטון כזה, לא, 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 לא. הרשימה עולה למעלה. מלאכי השרת עוד בדרך למעלה, חיכה לגבקה, לא, לא. איך הגעת לזה בכלל? כאילו, איך הגעת לרשימה הזו בכלל? שחרר אותו, זה מבלבל את המוח. לא אחד שלום שמוע, לא, שלום, לא התכוונתי אליו, אני מתכוון בגדלי. יש הרבה מקטרגים על כל אחד מהתפילות שלכם. בגלל זה הרבה פעמים אתה מתפלל ולא מקבל. למה אתה לא מקבל? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך, אבל המקטרגים אומרים, זה ככה וככה וככה. אומר דב שלמה, דב יעקב אבינו עליו השלום, וכל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך. עשר עשרנו זה 20%. ואז מה מקטרג יכול להקין? נדר, הוא נודר נדר. לא מילה של, אתה יודע, של איזה... מילה של נדר, נדר. כל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך. עכשיו, מה יכול המקטרג להגיד? מה זה עשר עשרנו לך? תיתן לי 1,000 שקל, רבונו של עולם, 20 שקל, 200 שקל הולך לעניים. 200 שקל הולך למסכנים. 200 שקל הולך ללומדי תורה. זה הנדר שנדר יעקב לפני שהוא קיבל על עצמו. עכשיו, כשאתה נודר נדר כזה, התפילה שלך עולה למעלה, אומר, אני רוצה ריבונו של עולם 15,000 שקל בחודש משכורת. 15,000 שקל זה שקט לי בבית. וכן, זכותך לבקש, עד רבה, תבקש גם 20, 30, 40. מה שצריך בבית שלך תבקש, השם ייתן לך, לא חסר לו. זה עולה למקטרג, המקטרג אומר, לא מגיע לו, לא מגיע לו, לא מגיע לו, עושה בלגן פה, בלגן שם. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אבל הוא ניתן 20%. הוא ייתן מתוך 10,000 שקל, עניים יאכלו אוכל. נכון שלא לא מגיע, אבל לעניים יגיע אוכל. לעניים יגיע אוכל, תן לו. הנדר הזה שיעקב אבינו נדר לפני שהוא ביקש, שובר את כל המקטרגים שמקטרגים עליי. ולכן אני אומר, בן אדם שלמשל רוצה אישה טובה, אומר ריבונו של עולם, אני אומר לך, מילה של, לא יודע אם בנדר זה תלוי באדם, אני לומד שעה תורה, אם לכן נקבל את האישה הזו, אני יום אחד בחיים שלי שיעבור, בלי שאני אלמד תורה. ואז מה קורה? התפילה שלו עולה למעלה. מקטרגים מתחילים לקטרג לצערנו הרב. זה דרכו של עולם. לא מגיע לו, עשה ככה, עשה ככה, עשה ככה. ואז עולה השעה הזו היפה הזו של אדם מקבל על עצמו ללמוד תורה. הנחת רוח, האור הגדול הזה של פעם ביום הוא לומד תורה. ואומר בורא עולם, נכון. אבל בשביל התורה הקדושה מגיע לו, תנו לו בשבילה. זה טיפ. אתה רוצה משהו מבורא עולם? תשחד אותו. אנשים לא מבינים את זה. אני בא לבן אדם שהוא חולה במחלה, עשיתי את העסקה הזו עם אנשים, הרבה אנשים חולי סרטן, הרבה אנשים שלא היה להם ילדים. אני פחדן, בטבעי אני פחדן. אני לא אבטיח הבטחות. יש לי תלמידים, אומרים לרב, תבטיח לי שתברך אותי זכות הרבים, לא יכול להבטיח, אני קטן מדי. אבל אני נהיה אמיץ כשבן אדם מבטיח לי הבטחות. בא לי בן אדם, אומר לי, יש לו את המחלה, לא עליכם, לא על אף אחד מעם ישראל. אני אומר לו, תראה, קטן אנוכי, אני אתפלל עליך. אבל אם תקבל על עצמך לשמור שבת מלאה, אתה תראה שזה יעבוד. אנחנו קוראים את השמיים. למה? המקטרג עולה למעלה, מתחיל קטרג עליו, בא השבת לפני בורא עולם, אומר, תראה, הילד הזה שומר אותי. הילד הזה שומר אותי, לא בשבילו, בשביל השבת. הבנתם? זה אבא שלנו למד, אני יעקב אבינו. לך תתפלל לאבא. תידור נדר. תידור נדר, אני אראה לך בורא עולם ששווה לך לעשות איתי עסקאות. תן לי משהו טוב, ואני אומר לך, בנדר, שהכל יהיה בסדר.